פרק כ"ד פסוק מ"ב בדברי אליעזר עבד אברהם למשפחת בתואל: ואבוא היום אל העין ואומר השם אלוקי אדוני אברהם, אם ישכנה מצליח דרכי אשר אנוכי הולך עליה. אומר רש"י: ואבוא היום, היום יצאתי והיום באתי, מכאן שקפצה לו הארץ. זאת אומרת, הייתה קפיצת הדרך לאליעזר עבד אברהם בדרך שהוא הלך אצל אברהם אבינו. בתחילת העניין כתוב שאברהם אבינו ביקש לאליעזר ללכת למקום משפחתו, להביא משם אישה בשביל יצחק בנו. ואליעזר מספר מספר להם את הכל. אז הוא אומר: ואבוא היום אל העין, אומר רש"י, באותו יום שהוא יצא מאצל אברהם, באותו יום הוא הגיע. אז מכאן הראיה שקפצה לו הארץ, הייתה לו קפיצת הדרך ללכת את הדרך הזאת ביום אחד מאצל אברהם אבינו עד לבית בתואל. אי אפשר בדרך הטבע, זה דרך של כמה ימים, אני יודע כמה ימים, הרבה ימים, וללכת את זה בדרך, ללכת את זה ביום אחד, זה קפיצת הדרך. לצורך מה נעשה לו הנס הזה של קפיצת הדרך? למה היה צריך את הנס הזה? אז יש כמה פירושים בדבר. יש אומרים שזה היה כדי לזרז את המצווה. אם אברהם אבינו כבר הגיע למסקנה, אם אברהם אבינו החליט שהגיע הזמן עכשיו, שיצחק אבינו זה הזמן הנכון בשבילו לשאת אישה, אז שלא לעכב את זה אפילו יום אחד, אפילו כמה ימים, אלא לעשות את זה בזריזות רבה. ואם זה, יש פירוש אחד. יש פירוש שני שאומר שהרי אברהם אבינו ברך אותו שיצליח למצוא, כמו שכתוב למעלה בפרק כ"ד פסוק ו': ויאמר אליו אברהם, ישמר לך פן תשיב את בני שמה, השם אלוקי השמיים אשר לקחני מבית אבי ומארץ מולדתי, ואשר דיבר לי ואשר נשבע לי לאמור לזרעך אתן את הארץ הזאת, הוא ישלח מלאכו לפניך ולקחת אישה לבני משם. אז היה כאן ברכה חזקה מאברהם אבינו. אז רצו בשמיים, אז היה כדאי בשביל לצורך הברכה שעשיית השידוך תהיה כמה שיותר סמוכה לברכה, שהרוחניות של הברכה תהיה עדיין כמה שיותר חזקה. ברכה של אברהם אבינו זה דבר גדול מאוד, וכמה שיותר סמוך לזה יש לזה כוח יותר חזק. אז לצורך זה היה צריך את הנס של קפיצת הדרך כדי להסמיך את עשיית השידוך לברכתו של אברהם אבינו. זה פירוש שני. ועוד פירוש יש על זה, כתוב בגמרא במסכת כתובות דף קג עמוד ב, ובמסכת בבא מציעא דף פה עמוד ב, הגמרא מספרת שמה על רבי חייא שבזכותו נשארה התורה בעם ישראל. היה הולך ממקום למקום ומלמד ילדים את התורה, ומספר את הגמרא איך הוא היה מלמד אותם תורה, את תורה שבכתב, הרי הם מלמדים אותם מתוך ספר, ואז בימיהם הכל היה כמו ספרי תורה שלנו על קלף, כמו שהספרי תורה שלנו, לא היה ספרים מודפסים כמו היום. אז אומרת הגמרא איך הוא היה לא עושה את הספרים. אומרת הגמרא שהוא היה זורע פשטן, וכשהפשטן היה צומח היה קוצר את זה ועושה מזה רשתות, וברשתות האלו היה צד צבעים, צבעים עם א', זאת אומרת צבי בלשון רבים, והוא היה שוחט את הצבעים האלו, את הבשר שלהם הוא היה מחלק לעניים, ועל האור של זה, מהאור של זה הוא עושה קלפים וכותב עליהם ספרי תורה, ובהם הוא היה מלמד את הילדים. מסבירים המהרש"א בחידושי אגדות והגר"א בביאורו להידרא רבה,
מודפס בתחילת בור הגרא לתיקוני זוהר. למה היה צריך רבי חייא כזו דרך ארוכה? אי אפשר לקנות ספרים בחנות, ואפילו אם לא רוצה לקנות בחנות, בסדר, רוצה לכתוב בעצמו, שיכתוב בעצמו, אבל הוא צריך לעשות בעצמו את הקלפים, ולא רק לעשות את הקלפים, לצוד את הצבעים בשביל לעשות מהם את הקלפים, ולא רק זה, אלא לעשות את הרשתות בעצמו, את הרשתות שבהם צעדים את הצבעים, ולא רק זה, אלא אפילו את הרשתות, לא לקנות פשטן ולעשות רשתות, אלא הוא זורע את הפשטן ועושה מזה את הרשתות. כל כך מהשלבים הכי הכי התחלתיים והכי מוקדמים הוא צריך לעשות את הכל לבד. אומרים המערשה והגרה, דבר נורא, כמה שמתחילת ההתחלה הראשונה, הכי התחלה הראשונה של העניין, הכל נעשה בקדושה וטהרה, בכוונה עליונה לשם שמיים, אז בתוצאות שורה השראה רוחנית יותר חזקה. רבי חייא כשלימד את הילדים, הוא לא רק חשב אני רוצה עכשיו שתבוא קבוצה של ילדים ואני ילמד אותם, הוא רצה שהלימוד יצליח, שהלימוד ייכנס להם לתוך הראש, שהלימוד ייכנס להם לתוך הנשמה, ולא זו בלבד, אלא שהלימוד יישאר להם לכל החיים בראש ובנשמה, ולא זו בלבד, אלא שהלימוד יישאר להם לדורי דורות, הם ילמדו את הצאצאים שלהם ואת התלמידים שלהם וכן הלאה לדורי דורות. כדי שיצליח כל הדברים האלו כמה שיותר, צריך שתהיה השראת שכינה בעוצמה חזקה מאוד מאוד. אומר הגר"א מווילנה דבר נורא, אומר אם יש בניין והבניין כולו נבנה לשם שמיים, הכל טוב, אבל אבן אחת נבנתה בו שלא כראוי, לא בכוונה קדושה, כבר הלימוד בבניין הזה פחות מאם הכל היה בקדושה. אומר הגר"א, לכן כתוב בספר הזוהר שרבי שמעון בר יוחאי ותלמידיו היו הולכים לשדות ללמוד תורה, ששם זה אין תפיסת ידי אדם, אין מה שיעכב את השראת השכינה. אני רוצה להדגיש שאני לא מתכוון שבני אדם עכשיו ילכו לשדות ללמוד תורה במקום לשבת בבית המדרש ללמוד, אבל רק להבין את המושגים קצת, להבין את המושגים קצת עד איכן הדברים מגיעים. אז מה הדברים נוגעים לנו למעשה? הדברים נוגעים לנו שאדם צריך לדעת כל פעולה שעושים בחיים להשתדל כמה שיותר שהיא תעשה בתארת המחשבה לשם עשיית נחת רוח להשם יתברך, לדעת התוצאות של הדברים הרבה הרבה מושפעות מהכוונה הראשונה. אומר הזוהר, כשאדם בא לבנות בית, לכוון, אני רוצה לבנות את הבית הזה כדי לעבוד בו את השם יתברך, אני רוצה לקנות, אדם הולך לקנות בית, יכוון שהקנייה זה כדי בבית הזה לעבוד את השם יתברך, בתורה, בתפילה, בקיום מצוות, בזהות מעבירות, לא יכוון שהוא הולך לקנות את הבית שיהיה לו מקום איפה לישון במנוחת הנפש, שיהיה לו מקום איפה לאכול בלי בלגן, לא זה יהיה הכוונה שלו כשהוא קונה את הבית. מסופר על החזון איש, היה בשבת האחרונה יום הפטירה שלו, והרב מפונוביץ', שהרב מפונוביץ' בנה את הישיבה כשעשה את ההנחת אבן הפינה, את המגרשים, נתן לו את כל השטח כמדומני בחינם הנדיב יעקב אלפרין זיכרונו לברכה בהוראתו של החזון איש. הוא היה מקורבי החזון איש, והחזון איש דחף אותו לעזור לרב מפונוביץ' כמה שיותר, והוא נתן לו את כל השטח של הישיבה בחינם, ועשו הנחת אבן פינה, והיו שם החזון איש והרב מפונוביץ'. אז יעקב אלפרין הציע לחזון איש, הציע לחזון איש לשתות לחיים, והחזון איש סרב. אחרי זה הציע לרב מפונוביץ' לשתות לחיים, הוא גם כן סרב. אז הוא הבין דברים בגו, אז הוא חקר אותם לדעת למה הם סרבו. נודע לו שהם עשו תענית באותו היום, כדי שהלימוד שילמדו אחר כך בישיבה, עוד לא היה בניין, רק חופרים את היסודות, אבל מה שביום של היסודות הם עושים תענית, הם הבינו שזה יעזור שאחר כך מכוח זה כשילמדו שם התורה יצליחו להתמיד, יצליחו להבין. ככה זה הולכים הדברים. החפץ חיים ביום שהקים את אגודת ישראל עשה תענית,
אפילו להקים תנועה, להקים מפלגה, כדי שיעשו את רצון השם, ובין שצריך לעשות תענית. גם הרב שך נהג כמו פעם כשהקים תנועה, חצי יום מוצם כמדומני באותו יום. צריך להבין, כל דבר צריך סייעתא דשמיא, כל דבר צריך השראת שכינה, ואת השראת שכינה זה צריך תרחות גדולות להביא השראת שכינה, ואין סוף לדרגות כמה השראת שכינה אפשר להביא. כמה שיותר אדם תורח שהכל יהיה בקדושה, הכל יהיה מתוך קשר להשם יתברך, אז השראת שכינה יותר חזקה. הגמרא במסכת תענית, במסכת מגילה, דומני דף כפתת עמוד א' בערך, על כל פנים הגמרא שמה אומרת, כל מקום שגלו ישראל גלתה שכינה עמהם. כל מקום שגלו ישראל גלתה שכינה עמהם. אומרת הגמרא, אף על פי שזה לא כמו שהיה בבית המקדש, זאת אומרת בית המקדש הייתה השראת שכינה ודאי יותר חזקה, הייתה אש מהשמיים כל הזמן וכו' וכו'. אומרת הגמרא, בבבל, באותו הדור של האמוראים, איפה נמצאת השכינה? אומרת הגמרא, בשתי בתי כנסיות, יש בית הכנסת דשף ויתיב בנהרדעא, בעיר נהרדעא היה בית הכנסת שנקרא שף ויתיב, שהביאו לשם כשגלו בגלות של סמוך לחורבן בית ראשון, גלו לשם, אז עוד לפני החורבן היה איזה גלות שגלו לשם, לקחו איתם אבנים ואפר מירושלים, ובזה ובנו עם זה בבית כנסת שם, ובבית כנסת שם היה השראת שכינה. ועוד מקום אומרת הגמרא, בקנישתא של הוצל, היה מקום שנקרא הוצל, אז בבית כנסת שם גם הייתה השראת שכינה. אומרת הגמרא, ולא תימא הכא והכא, אלא זימנין הכא וזימנין הכא. לא תחשוב שהשראת שכינה כל כך בקלות בשתי הבתי כנסת אלו, לא, פעמים בזה, פעמים בזה. למה שלא יהיה כל הזמן בשתיהם? כאלו בית הכנסת קדושים, כבר מגלות בית ראשון, הביאו איתם אפר ואבנים מארץ ישראל, מירושלים, קדושי עליון התנאים והאמוראים התפללו שם, למדו שם, למה שלא יש שם כל הזמן השראת שכינה? ודאי שיש כל הזמן, אבל הדרגה הגבוהה של השראת שכינה שעליה הגמרא שם מדברת, לא אי אפשר היה להם לעשות שיהיה כל הזמן שם. זימני נחה וזימני נחה. ואומרת הגמרא שהבאי אמר שכשהוא נמצא במרחק של פרסה משם, פרסה זה כמה קילומטרים, הוא הולך עד שם כדי להתפלל שם. למה? בשביל השראת שכינה. מה הבאי צריך את זה? הבאי, יש לך השראת שכינה יותר מצל הבאי? כתוב, מיום שחרב בית המקדש אינו לקדוש ברוך הוא בעולמו אלא דלת אמות של הלכה, שמה שכתוב ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם אחרי החורבן, זה יוצא במקום של לימוד התורה. איזה דלת אמות של הלכה יותר גדול יש לנו מלה הבאי? הוויות הבאי ורבה של כל השעס נקרא על שמו זה. אבל עם כל זה, זה הכל נכון, אבל יש דרגות של השראת שכינה יותר מזה, שבשביל זה הבאי מטריח את עצמו ללכת קילומטרים כדי להתפלל במקום של יותר השראת שכינה. להביא השראת שכינה זה לא דבר פשוט, להביא השראת שכינה זה דבר שצריך מאמצים גדולים, זה דבר שצריך תרחות רבות להביא את השראת שכינה. ומהדברים היותר מועילים זה שכל ההקדמות לדבר, כל ענייני הדבר, נעשים הכל מתוך כוונה לשם שמיים. זה מה שכתוב בדברי המהרש"א, לסוגיה בכתובות ובבא מציעא. אני זוכר באיזה משתי הסוגיות הוא אומר את זה, באחת משניהם, בכתובות קוף ג' ובבא מציעא פי ה', ובביאור הגרא לתחילת ההדרה רבה. ובזה הם מסבירים שניהם את העניין של רבי חייא, שכל כך טרח לעשות הוא עצמו מההתחלה את כל העניין, ובזה מסביר הגרא את זה שחכמי הזוהר היו לומדים בשדות. נחזור לענייננו, דיברנו על השאלה בשביל מה היה צריך את הנס של קפיצת הדרך אצל אליעזר עבד אברהם. כשהדברים נעשו על ידי, כשאליעזר עבד אברהם הולך להביא שידוך ליצחק אבינו, זה שהדרך נעשתה על ידי קפיצת הדרך למעלה מדרך הטבע, זה כוח רוחני מהשמיים, רצו שההליכה שלו תהיה הליכה רוחנית שמיימית, כוח אלוקי
שזה ישפיע אלוקות גבוהה לשידוך הזה של יצחק אבינו, כדי שימשך מזה עם ישראל לדורי דורות בקדושה עליונה. זה פירוש נוסף לעניין למה היה צריך את קפיצת הדרך. ודבר רביעי, סיבה נוספת, כי על ידי זה שההליכה שלו נעשתה בכוח רוחני אלוקי, אז גם הוא עצמו קיבל עלייה רוחנית והתעוררות רבה, ועכשיו כשהוא מטפל בשידוך הוא מטפל בזה בדרגה רוחנית יותר גבוהה. זאת אומרת, התירוץ הקודם היה מצד עצם הדבר שההילוך מארץ ישראל לארם נהריים יהיה הילוך ברמה רוחנית גבוהה בכוח אלוקי, זה עצמו מקדש את השידוך. והתירוץ הרביעי, שזה כדי לשנות, להעלות רוחנית את אליעזר עבד אברהם, שהוא יעשה את השידוך בצורה יותר רוחנית, בצורה יותר גבוהה. אז ארבעה הסברים אמרנו למה היה צריך את הנס של קפיצת הדרך, בדרך של אליעזר עבד אברהם אבינו מארץ ישראל לארם נהריים. התירוץ, ההסבר הראשון, כדי לזרז את המצווה של השידוך, ברגע שאברהם אבינו החליט שהגיע הזמן לקיים את המצווה אצל יצחק אבינו, לא לעכב את זה אפילו רגע, אפילו יום, אז כדי לזרז את המצווה הזאת, להזמין את אליעזר במהירות לארם נהריים. הסבר שני, כדי להסמיך את השידוך כמה שיותר לברכה שברך אברהם אבינו את אליעזר, שכך הברכה תפעל יותר חזק. זה שתי הסברים ראשונים, ועוד שתי הסברים, בגלל הכוח הרוחני שיש בקפיצת הדרך, הכוח האלוקי. וגם בזה הסבר אחד, עצם הדבר שהשידוך יהיה נעשה על ידי הכוח האלוקי של הקפיצת הדרך, אז יהיה יותר רוחניות קדושה בשידוך הזה. והסבר נוסף, שעל ידי זה שהדרך נעשתה בכוח אלוקי, זה נתן עלייה רוחנית והתעוררות רבה לאליעזר עבד אברהם, ואז הוא עושה את השידוך ברמה רוחנית יותר גבוהה מצידו, וגם זה פועל קדושה עליונה על השידוך. ארבעה הסברים. עכשיו נעבור בלי נדר להמשך דברי רש"י, בהמשך הדברים בפרק עבד ד' פסוק מבית, אומר רש"י, אמר רבי אחא, אמר רבי אחא, יפה שיחתן של עבדי אבות לפני המקום מתורתן של בנים, שהרי פרשה של אליעזר כפולה בתורה, והרבה גופי תורה לא ניתנו אלא ברמיזה. כוונת הדברים, יש הרבה הלכות שאנחנו לומדים אותן מבב או מאיתור של אות אחת או תיבה אחת וכיוצא בזה. זאת אומרת שבהרבה מקומות התורה מאוד מאוד מקצרת, ואילו כאן בפרשה של אליעזר עבד אברהם אומר רש"י, הפרשה כפולה. מה הכוונה הפרשה כפולה? כתוב פעמיים את כל הסיפור, את יקרי הסיפור. למה? קודם כתוב שאברהם אבינו שלח את אליעזר ואליעזר יצא, אחרי זה כתוב כל הסיפור, כך כתוב מההתחלה מפסוק בפרק ד', מפסוק א' מתחיל הסיפור עד פסוק כ"ח, כתוב כל העסק, עד פסוק כ"ז כתוב כל העסק שהיה הליכתו של אליעזר ופגישתו עם רבקה. אחרי זה מפסוק כ"ח, ותר רוצה נערה ותגיד לבית אמה כדברים האלה, ואז הלך לבן והביא אותו אליהם, ואז כשהם נתנו לו לאכול, בפסוק למד ג', ויושם לפניו לאכול, ויומר לו אוכל עד אם דיברתי דבריי, ויומר דבר. ואז הוא מתחיל מפסוק למד ד' ועלה לספר את הסיפור. הוא מתחיל לספר את הסיפור, אז הוא מספר את כל מה שהוא עשה, ויאמר ודבר המנוח עם השם מאחני מאוד, ויגדל ויתן לו צון וקר וחסד וזהב. הכל הכל הוא מספר בפרטות, ושהוא שלח אותו ושהוא פרח אותו, ואז הוא מספר את הסימן שהוא עשה עם עין המים וכו', ואת כל הסיפור חוזר אליעזר ומספר הכל הכל בעריכות רבה, עד פסוק ממחת. מפסוק למדלד עד פסוק ממחת, ב-15 פסוקים מסופר כל בעריכות רבה, הכל פעם שנייה. אז זה אומר, אז זה אומרים חז"ל, היה יכול לקצר
ויאמר עליהם העבד את כל הדברים האלה ראינו קודם, ומיד מה שהוא אומר, שהוא מתחיל לדבר איתם, אתם מסכימים או שאתם לא מסכימים וכו', ואז הם הסכימו וזה, והוא זרז אותם וכו'. אז למה צריך לכתוב את הכל פעמיים? על זה אומר, אומרים חז"ל, למה רבי אח היפה שיחתן של עבדי אבות לפני המקום מתורתן של בנים, שפרשה של אליעזר כפולה בתורה והרבה גופי תורה לא נתנו אלא ברמיזה. מה הכוונה של התורס והפרוס? יפה, אבל עדיין למה זה כפול? אז כוונת הדברים בחז"ל הזה שהתורה באה ללמד אותנו את חשיבות הדברים בזה שהתורה כופלת את זה פעמיים. העריכות שהתורה מעריכה זה בא ללמד אותנו את חשיבות הדברים. מה הכוונה בחשיבות הדברים? אז יש בזה שתי פירושים. לפי הפשעת, הכוונה שיש לנו הרבה עניינים שנוגעים לנו למעשה שאנחנו צריכים ללמוד אותם מהדברים האלו של אליעזר. זה הכוונה יפה שיחתן של עבדי אבות. יש לנו מה ללמוד מהם, הרבה הלכות, הרבה התנהגויות. דבר שני, יש שעל ידי שזה כתוב בתורה, כשאברהם אבינו לימד את אליעזר תורה, כתוב בחז"ל שדמשק אליעזר דולה ומשקה מתורת רבו. אברהם אבינו נתן בו כוח רוחני, השפעה רוחנית. כשהתורה מעריכה בסיפור העניינים של אליעזר, וכשאנחנו גם קוראים את זה, זה נותן, זה מביא עלינו שפע רוחני מבחינת אברהם אבינו. אז לכן יש לנו עניין להעריך בזה. אז פירוש אחד לפי הפשט, כדי ללמוד מזה את ההלכות, ופירוש שני לפי הסוד, כדי לקבל את השפע של אברהם אבינו. עכשיו, לפי הפירוש שלפי הפשט, שזה כדי שנלמד מזה כמה דברים של עניין מעשה להנהגות שלנו, אז יש כאן הרבה הרבה מה ללמוד מהעניין של אליעזר ורד אברהם. אבל מה שנספיק בלי נדר, פרט אחד לראות כאן, לכל אורך הדרך, איך שאליעזר הולך לקחת שידוך, אברהם אבינו מלמד אותו, ואליעזר מקבל את הלימוד וממשיך עם זה, שהכל תלוי רק בהשם יתברך. אפילו ששידוך זה דבר טבעי בעולם, כולם הולכים, מחפשים, מוצאים, מתחתנים, צריך לדעת, הכל זה רק בהשם יתברך. איך אנחנו רואים את זה מההתחלה? אברהם אבינו שולח את אליעזר, אומר לו אליעזר, אולי האישה לא תרצה לבוא, מה לעשות אם לקחת את יצחק לחוץ לארץ? אומר לו אברהם אבינו, והיא אומר אליו, אברהם ישמר לך פן תשיב את בני שמה, השם אלוקי השמיים אשר לקחני מבית אבי, הכל מהשם, השם אלוקי השמיים אשר לקחני מבית אבי ומארץ מולדתי, ואשר דיבר לי ואשר נשבע לי לאמור לזרעך אתן את הארץ הזאת, הוא ישלח מלאכו לפניך ולקח את האישה לבני משם. הכל זה בברכת השם, בנתינת השם. כשמגיע אליעזר, מגיע לארם נהריים, מה הוא עושה? הוא כבר למד מאברהם אבינו. הכל זה תלוי רק במתנה מהשם יתברך. ויאמר, השם אלוקי אדוני אברהם, הקרנה לפניי היום, ועשה חסד עם אדוני אברהם. ויאמר השם אלוקי אדוני אברהם, אקרנה לפניי היום, ועשה חסד עם אדוני אברהם, הנה אנוכי ניצב על עין המים וכו'. הכל הוא מבקש מהשם יתברך, הוא עושה פה סימן, אומר לפי איך שהוא יבקש לה, מבקש לה לשתות, אם היא תאמר שתה וגם גמליך אשקה, אז מה הוא אומר? אותה הוכחת לעבדך ליצחק ובעדה כי עשית חסד עם אדוני. אז דבר ראשון, הכל הוא מבקש מהשם ושהשם ייתן. דבר נוסף, הוא לא מבקש בזכותו, בזכות אברהם, ועשה חסד עם אדוני אברהם ובעדה כי עשית חסד עם אדוני, לא בזכותו. שני דברים אנחנו לומדים פה, את הכל הוא תולה רק בהשם יתברך ולא בזכות עצמו. טוב, אז אחרי זה באמת התקיים הסימן שהוא אמר, ואז כשהוא רואה את הדברים, מה הוא אומר? והאיש משתעל המחריש לדעת, ההצליח השם דרכו אם לא. לראות השם הצליח את דרכו, הכל רק מהשם. וכשהוא רואה שכל הנתונים שהוא רצה קיימים פה, מה הוא עושה? ויקוד האיש וישתחו להשם, משתחווה באמצע הרחוב, משתחווה להשם.
ויאמר ברוך השם אלוקי אדוני אברהם אשר לא עזב חסדו ועמיתו מאים אדוני אנוכי בדרך נחני השם בית אחרי אדוני. הכל השם יתברך, השם יתברך. תספרו כמה הרבה פעמים הוא מזכיר פה כל הזמן השם, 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 רק את השם יתברך. ויאמר ברוך השם אלוקי אדוני אברהם אנוכי בדרך נחני השם בית אחרי אדוני. כשהוא חוזר אליהם, כשהוא מגיע אליהם הביתה לבית פתואל, והוא אומר שהוא לא יוכל עד שהוא ידבר, מתחיל לדבר שוב פעם כל השם יתברך. ויאמר עבד אברהם אנוכי, והשם ברך את אדוני מאוד, ויגדל ויתן צאן וקמח זבה ועבדים ושמרים גדולים וחמורים, וישביעני וכולי. אחרי זה כשהוא אמר לה, הוא מספר להם את הסיפור שהוא שאל את אברהם אולי לא תרצה ללכת, ואז הוא מספר ויאמר אליי השם אשר התהלכתי לפניו ישלח מלאכו איתך ויצליח דרכך ולגש אבני משפחתי וכולי. הכל הוא מספר להם שחשבו ובאבו היום אליי ואמר השם אלוקי אדוני אברהם אם ישכנה מצליח דרכי אשר אנוכי עליה היא האישה אשר הוכיח השם לבין אדוני. הכל רק השם, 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 השם. ואז את הכל כשהוא מספר להם, שוב הוא מספר להם ויקוד וישתחווה, הוא מספר להם שהוא השתחווה ברחוב, השתחווה להשם, ואברך את השם אלוקי אדוני אברהם אשר הנחני בדרך אמת. הכל כעת ברגע שהם אמרו לו שהם מסכימים לשידוך, מיד שם בבית לידם ויהי כאשר שמע עבד אברהם את דבריהם וישתח הוא ארצה להשם. הם אמרו לו מסכימים לשידוך, מה הוא עושה? לעיניהם נשכב על הרצפה ומשתחווה להשם. בימינו אסור, יש לאו דאורייתא להשתחוות על רצפה ממש חוץ מבית מקדש, לכן בזמנים שהם משתחווים אז שמים דבר להפסיק, אבל על כל פנים אנחנו רואים עד כמה את הכל הוא עושה רק הכל מהשם יתברך. ומהלימודים שיש לנו ללמוד מהעניין הזה של אליעזר עבד אברהם, וזה לא לימוד קטן אלא לימוד חשוב, כמו שהבאנו מרשי בשם חז"ל, אמר רבי אחא יפה שיחתן של עבדי אבות לפני המקום מתורתן של בנים, שהרי פרשה של אליעזר כפולה בתורה והרבה גופי תורה לא ניתנו אלא ברמיזה. וזה נכון לא רק לעניין שידוך, לכל דבר בחיים אדם צריך לדעת הכל בא רק מהשם יתברך. כל הזמן לבקש מהשם, להתחנן להשם, ואם קיבל את זה להודות להשם ולשבח להשם, הכל זה בא אך ורק מהשם יתברך. אין שום כוח אחר בעולם, אין מי שפועל בעולם, רק השם יתברך יוצר הכל, בורא הכל, פועל הכל, מהווה הכל. הכל זה אך ורק מהשם יתברך. ואנחנו רואים גם בהמשך בסיום העניין, אחרי שכבר הוא הביא, הביא אותה ליצחק אבינו, והוא פגש את יצחק אבינו, אז כתוב בפסוק סמכבב, ויספר העבד ליצחק את כל הדברים אשר עשה. מה זה כל הדברים אשר עשה? שהביא לו אישה ונתנו אותה וכו', לא ראש מה דברים אחרים. ויספר העבד, גילה לו ניסים שנעשו לו, שקפצה לו הארץ ושנזדמנה לו רבקה בתפילתו. אומר רש"י, מה הוא סיפר לו? את הניסים שהיו פה, שהקפיצת הדרך ושזה הזדמנן לו על ידי תפילה. זה העיקר מה שהוא צריך לספר לו. לספר לו, הביא אישה, היא מהמשפחה שלו, היא טובה, הכל בסדר. לא, זה לא מה שמעניין את יצחק. יצחק מעניין אותו לדעת כמה הדבר רוחני, כמה הדבר מהשמיים. אז הוא אומר לו, תדע לך, זה בא על ידי קפיצת הדרך וזה בא על ידי שזה נזדמן בתפילה, זה רוחני, זה אלוקי פה העניין. זה מה שמעניין את יצחק אבינו. ובאמת אחרי זה מה שכתוב, ויביא יצחק האוהלה שרה אמו ויקח תוקה ותהיה לו לאישה ויהווה וינחם יצחק אחרי אמו. אומר רש"י, האוהלה שרה אמו והרי שרה אמו, כלומר נעשית דוגמת שרה אמו, שכל זמן ששרה קיימת היה נר דלוק מערב שבת לערב שבת. הנר שהייתה שרה אמנו מדליקה בערב שבת היה נשאר דלוק כל השבוע בדרך נס, וברכה מצויה בעיסה וענן קשור על האוהל. היה השראת שכינה, היה השראת שכינה כל הזמן על האוהל. ספתי חכמים אומר
שהנר דלוק זה מכוח המצווה של הדלקת נרות של ערב שבת, וברכה מצויה בעיסה זה מכוח המצווה של הפרשת חלה, וענן קשור על האוהל, אומר, זה בזכות הזהירות העצומה שלהם בתארת המשפחה של אברהם ושרה, היה השראת שכינה שהיה עמוד ענן קשור על האוהל שלהם כל הזמן. ומשמת הפסקו, כשבת רבקה חזרו, כך מביא בשם מדרש רבה רשי. אז הכל זה הצד האלוקי שבדברים. הצד האלוקי שבדברים זה כל העניין כולו. אז כללות הדברים, דיברנו על שני דברים. הדבר הראשון, כמה אדם צריך להשתדל לראות שהכל יהיה כל מעשיו לשם שמיים מתוך כוונה קדושה, כדי שיהיה השראת שכינה בכל ענייננו. והדבר השני, לדעת שהכל זה רק מהשם יתברך, על הכל לבקש מהשם יתברך. העניין הזה שצריך השראת שכינה על כל דבר, אנחנו רואים אפילו במעשה המשכן שעשו הכל על פי השם בפרטי פרטות. עם כל זה היו צריכים אחרי הכל שיהיה ברכה של משה רבנו שתשרה שכינה במעשה ידיהם, כמו שכתוב בפרשת פקודי בפרק למתת פסוק מ"ג, וירא משה את כל המלאכה והנה עשו אותה כאשר ציווה השם כן עשו, ויברך אותם במשה. אומר רש"י, אמר להם, יהי רצון שתשרה שכינה במעשה ידיכם, וינועם השם אלוקינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננהו. ועם כל זה, עדיין בפרשת שמיני אומר רש"י, בפרק ט' פסוק אומר רש"י, כתוב, ויבוא משה ואהרון אל אוהל מועד ויצאו ויברכו את העם, וירא כבוד השם אל כל העם. אומר רש"י, ויצאו ויברכו את העם, אמרו וינועם השם אלוקינו עלינו, יהי רצון שתשרה שכינה במעשה ידיכם, לפי שכל שבעת ימי המילואים שהעמידו משה למשכן ושמש בו פירקו, בכל יום לא שרתה בו שכינה, והיו ישראל נחלמים שעמדו משה למשכן ושמש בו פירקו, בכל יום לא שרתה בו שכינה והיו ישראל נחלמים וכו'. אז היה צריך, מיד נכנס משה עמו בקשו רחמים וירדה שכינה לישראל. היה צריך עוד תפילות שוב ושוב כדי שתשרה שכינה. אז זה אדם צריך לקדש את מעשיו, לראות איך להיות כמה שיותר דבוק, כמה שיותר מחובר בהשם יתברך, ועל הכל כמה שיותר להתמיד בתורה, כמו שהבאנו מהגמרא מסרת ברכות פרק ראשון, מיום שחרב בית המקדש אין לו לקדוש ברוך הוא בעולמו אלא דלת אמות של הלכה. בבית המקדש היה השראת שכינה נוראה, כמו שכתוב בסול מקדש ששכנתי בתוכם. מיום שחרב בית המקדש השראת שכינה הזאת זה על ידי לימוד התורה, כמה שיותר להיות שקוע בלימוד התורה. יש שאלה, אז כתוב, מיום שחרב בית המקדש אין לו לקדוש ברוך הוא עולמו אלא דלת אמות של הלכה. למה אין לקדוש ברוך הוא עולמו אלא לימוד ההלכה? למה השתמשו חז"ל בלשון דלת אמות של הלכה? אז יש מפרשים שזה בא לרמז שהאדם צריך לסגור את עצמו כמה שיותר ללימוד התורה. אני לא מתכוון שאדם לא ילמד תורה, חס וחלילה או זה, אבל על כל פעם צריך להיות לאדם את הפרטיות בינו לבין השם יתברך. ובית המקדש זה היה הכל ציבורי, הכל זה, אבל משחרב בית המקדש, כדי שאדם יגיע להשראת השכינה, חייב להיות לאדם גם את הקשר הפרטי, האישי, בינו לבין השם יתברך. כמה שיותר לייחד את ליבו להשם יתברך, להיות מרוכז בקשר על ידי התורה הקדושה בינו לבין השם ברך. כל רגע שאפשר לנצל ללימוד תורה, כל שעה שאפשר לנצל ללימוד תורה, כל יום וכל שבוע, כל מתי שרק אפשר להידבק בהשם יתברך על ידי לימוד התורה. השם יעזור שנזכה כולנו כמה שיותר להתמיד בתורה, כמה שיותר להתחבר להשם ברך. השם יעזור שנזכה כולנו לבניין במקדש מרבי אמנו אמן, ולביאת משיח צדקנו מרבי אמנו אמן.